אני בתל עזריה, בת 24, מקיבוץ קליה. מה את עושה בקיבוץ? אני רפתנית. כן? כן. חולבת הפרות. אז זה ככה? כן, יש ארבע, כאילו. עושים ככה? בדיוק. אנשים שואלים, מה? מה את עושה ברפת, בתל? מה? אני אוהבת, נורא אוהבת העבודה. יש לי את הפרות שלי, שאני חולה עליהן. כולם זה קוקי. כולם. כל אני הולכת, קוקי, קוקי. כולם הולכים עם האוזניים. בינג, וואט איישן. לא, אני לא תאילנדית, אני פשוט דוברת את השפה. כל העובדים התאילנדים, חברים שלי, ומשם זה בא. זה החמוד שלי, חבר שלי. חבר? כן, אנחנו עובדים ביחד. אוקיי. הכרנו ברפת. וואו. קוראים לו פיניו, והוא חמוד. ואנחנו כבר 7 חודשים ביחד. הוא חתיך הורס, הורס, אבל הורס, כאילו, הורס את הבריאות. לא, בקונצ'וק שאני אני. נו, צ'וק. נהן, פה, כן.